אנחנו אמנם אחרי חורבן גדול, אבל לפני בניין ענק. ברגע הקטון עזבתיך. אתה יודע, אתם מתארים לעצמכם? אתם מנסים לחשוב רגע על המעמד הזה? אתה שומע ברדיו. רבותיי, רגע דרמטי. ועכשיו, בבית עלמין ירקונים, מתפוצצים כל הקברים ויוצאים מלא מתים. והם יוצאים, חפשים טרמפים. אתם יודעים כמה יש שם? רבותיי, אתם יודעים כמה יש שם? עשרות מאות אלפים, יוצאים, יוצאים, יוצאים. ובסגולה, כל המתים בסגולה קמו. ובחולון, יהוד, פעם. רבותיי, אתם יודעים? איפה ניתן להם לישון? אתם יודעים מה הולך להיות פה? אין מה, כל אחד צריך להכניס את הבית שלו בארונות. בוא, אתה תשן פה, אתה בארון הזה. שן בארון ההוא, שן על הארון. שן על מכונת כביסה. אתה תשן על המקרר. רבותיי, פתאום ברגע אחד, איך כתוב שמה? בפתחי את קברותיכם עמי. אומר לך, אני פותח לכם את הקברים. אתה רואה קבר מתפוצץ, בן אדם קם. כמה ישנתי, לידי, כמה... איזה אבק. כמה ישנתי, איפה הקברן? תן לי, אני אקבור אותו. עכשיו, איפה? כולם הולכים הביתה, רבותיי, פתאום דורר. מה נשמע, מוישה, גם אתה קמת כפר עליך. דוד, אמרו, קבר! הוא מנהל, שאבק למעלה, ואתה דופק. רבותיי, המתים הולכים לצאת מלובשים בבגדים חדשים. כך הגמרא אומרת מסכת סנהדרין פרק חלק. אומרת הגמרא, חיטה, קל וחומר עתידים צדיקים לקום מקברם במלבושיהם, קל וחומר מחיטה. ומה החיטה שנקברת ערומה? איך קוברים חיטה? זורעים. בלי קליפה. כלי חיטה. נרכבת באדמה, מה יוצא? גבעול, עם מלא מלבושים ובפנים חיטים. ומה החיטה שנקברת ערומה יוצאת בכמה מלבושים? צדיקים שנקברים במלבושיהם יצאו מקברם מלובשים על עד כמה וכמה. יוצאים עם מלבושים, אתה רואה, כולם יוצאים. ריח של גן עדן יוצא מהם. זה רגע, רגעים שכולנו צריכים להתגעגע אליהם ולרצות לראות אותם. רבותיי, זה לראות את בית המקדש יורד מלמעלה, לראות תחיית המתים, לראות גדולי עולם פתאום מתהלכים פה בינינו, רבותיי, לראות את התנאים והאמוראים. כמו שאמרתי, הפחד יהיה גדול. האימה תהיה אדירה, לראות את האנשים האלה זה לרעוד. אבל לזכות לרגעים האלה, מי יזכה? אותו אחד שמצפה לישועה, אותו אחד שכואב לו על כבוד השם, אכפת לו מהכבוד של הקדוש ברוך הוא. עוד פעם אני אומר לכם, דמי לי אכפת לכבוד של הקדוש ברוך הוא. יהודי אחד מחלל שבת, רבותיי, זה ביזיון נורא לכבוד השם. תביא אותו לשיעור תורה. אין יהודי אחד שאתה מכיר ואתה לא מרים לו טלפון. יום חמישי אתה באור יהודה. הלו, אתה לא יכול יום חמישי, יום שלישי אתה ביהוד. הלו, אתה לא יכול. יום שני אתה בפתח תקווה בישיבה. אתה מחובר לשיעור תורה. אתה לוקח דיסק. אתה תיקח ספר, קח ספרים, תחלק.